כל יום, מדי בוקר, ההשכמה עבור ישראל זו יציאת מצרים. קשה לו מאוד. קשה לו להתעורר בזמן ולהגיע ללימודים. הוא ישן שינה ערבה ולא ממש מתרשם מרעשי רקע. בתעודה נרשמו לו כבר עשרות איחורים. ההורים כל הזמן מקבלים טלפון מהמלמד, אבל שום דבר לא ממש מסייע. האחים שלו התחילו לחשוב על כל מיני פתרונות יצירתיים. האם באמת זה יעבוד עליו? ישראל, קום, עוד חצי שעה מתחיל לימודים, קום. נו, עוד חצי שעה מתחיל לימודים, אנחנו נאחר. ישראל, אנחנו נאחר. ישראל, אתה קם? אנחנו נאחר. עוד מעט, נו, אל תפריע. אני הולך לקרוא לשניאור. לא, נו, אל תקרא לשניאור, בלי פרסומות, אני קם. ישראל, קום! אני מכין לך קורסון שוקולד חם מהתנור, רק היום עם קפה מעביל לחצי חינם. מה דעתך על זה? הבחור לא קם. עד כאן לפרסומות, להתראות. טוב, בסדר, אני אבוא להופעה שלך, אבל לא עכשיו, תביא לי שעון. אנחנו מעירים אותו. ישראל, המלמד התקשר, הוא בדרך אליך. אל תהיה כפוי טובה, הוא עשה המון למענך. תקום, תקבל אותו בפנים. סחקון. מה? המלמד יוסף התקשר? נו, אז תביא את הנגל וסר, מה אתה עומד פה? תביא, נו. רגע, מי זה, הרב יוסף? עזוב, גם כן, כל הזמן צועק על השנים האחרת, תביא לי שם. תקשיב, יש לנו חדשה מרעישה. הרבי התגלה! מחצי מחיר! אבא הגיע. מה עושים? הולכים ללימודים. מה נהיה ממני? כולם צריכים לעשות לי הצגות רק בשביל שאני אתעורר בזמן. צריך לקום ללימודים בשמחה. לא צריך שיעשו בשבילי הצגות ושיתחילו לשיר לי פה. כל העניין של הרבה זה היה שבחורים רציניים ישמרו על הסדרים ויגיעו ללימודים בשמחה. זהו, עכשיו אני קם. אשר יש בביתך עוד יגלו חושלו, אשר המשך כל הישר המשל פינו יבוא. יול דוד ארמי כל הימנך ברוך השם כל הילוגוי. כל יום אבוך וחוף ועלה לו שם כל הילוגוי. גודל עדיין ימנל מעגל גדול השם חקר. יול דוד ישב במעשיך ובראשך יקידו. לא מצליח להתפלל. מה יהיה? בתפילה צריך להתבונן בגדולת אור אינסוף ברוך הוא. בתפילה צריך להתבונן בגדולת אור אינסוף ברוך הוא. אל תחזור על המילים, פשוט תחשוב. לא לחזור על המילים, פשוט לחשוב. ככה, כשחושבים על הקדוש ברוך הוא ומודים לו, התוצאה היא שמזמרים את הקוצים. התוצאה היא שמזמרים את הקוצים.
ארי, אותנו לימדו שחסיד במקום לבכות הוא צריך לעשות. אבא! תתה! קשה לי בתפילה. לא מצליח להתחבר. כל הזמן מחשבות זרות. לא מאמין. אני פשוט לא מאמין. תראה לאן הוא הידרדר. מה הבעיה? הוא מדבר עם השם. אבל הוא חב"דניק. חב"דניק מתבונן, לא מתבודד. אנא השם, תושיע את אח של יוסף יצחק, שיקים בית נאמן, ושימצא את זיווגו בקרוב ממש. תראה, הוא מתפלל לאחיך. אני בהלם, איזה צדיק. פתאום מתפלל לאחיך הוא נהיה צדיק. אני מבין שלא הולך בתפילה. אולי פשוט צריך לישון מוקדם יותר. תלך לישון בסביבות 9-10, אחרי קריאת שמע על המיטה, ואני אעזור לך להבחין בין יום ובין לילה. ומה עם המחשבות הזרות? הצחקת אותי, נו באמת. כל אפרוח יודע את התשובה. צריך להסיח את הדעת מהבלבולים. אני לא מצליח להשיח. ניסיתי כמה פעמים, זה לא הלך לי. מחשבות זרות זה טוב, זה אומר שאתה בזמן מלחמה, ואם אתה רוצה, אתה יכול להחליט להתרכז בתפילה ולהסיח ממך את כל המחשבות הזרות. תתמקד באותיות, תעזוב תשתיות. התפילה מביאה לך הרבה אורות. הוא מדבר עם תנרגול? עם קוקוריקו? מה? איך זה הגיוני בכלל? ובקשר לחברים שלך שעוקבים אחריך, דע לך, עונש מר צפוי להם. תעמידן לקובלה והג'חנון. עכשיו בצלחות שלהם ישימו רק גפילטה פיש. כן, גפילטה פיש. לא! רק לא גביל את הפיש! אומנם, החברים של ארי הצליחו להימלט מהגפילטה פיש, אבל הסוף הטוב של הסיפור הוא שארי אגר כוחות והחל להתמקד באותיות התפילה ולהתפלל מעומק הלב. כתוב בתורה ובשוך בחוב קומךו, שצריך לקרוא בכל יום פעמיים קריאת שמע. אחד בבוקר ובשוך בחו, ואחד ובקומךו. מי רוצה להגיד לי ויודע מאיפה לומדים מהתורה שצריך לקרוא קריאת שמע פעמיים בכל יום? יפה מאוד, יפה מאוד. שמוליק, למה אתה לא מצביע? יודע? כן, שנייה. מחלוקת. המורה, המוח לא עובד. אני פשוט לא מבין את הסוגיה. אני לומד מהחברותא שלי, מנסה להבין. כלום לא נכנס. שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה. שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה, איי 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 לה לה לה. שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה, איי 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 לה לה. יפה, התקדמת. רגע, לא הבנתי, למה בעל השור משלם רק חצי על הפרה? למה בעל השור משלם רק חצי על הנרק של הפרה? כי יש שורטם ושורטם משלם רק חצי. כי זה שורטם, שורטם משלם רק חצי. רגע, ולמה הוא משלם רק רבע על העובר של הפרה? די. נו, מה בינה מלאכותית אומרת? למה על העובר הוא משלם רק רבע? כי זה ספק אם הוא הרג את העובר. כי זה ספק אם הוא הרג את העובר. וואו, איזה גאונים אתם, מאיפה הבאתם את התשובות המבריקות האלה? כן, אנחנו כל בוקר קמים, לומדים, אחרי המטיבתא אנחנו חורשים, שוקדים, לומדים. אתה יודע כמה זמן השעונה על הגמרא הזאתי? אנחנו השפיצים של המטיבתא, נכון ארי? שפיצים. כל הכבוד על ההשקעה שלכם, זה בשביל הפעילות שלכם. תודה. מה שמגיע, מגיע. מנדי. מה? איך אני פותח את המוח? איך אני מתחיל פשוט ללמוד גמרא כמו שצריך? זה דורש. דורש מה? זה דורש להתייגע. זה
זה מילות מפתח, זה ביורי מילים, משפחות מילים, נקודה, פסיק, אם יש תקלה, הולכים לרש"י, רוצים להתעמק, הולכים לתוספות. זה דורש הרבה מאמץ. אם ככה, אני באמת רוצה להתחיל לעבוד, להתייגע, ללמוד, לחרוש על הגמרא כמו שצריך. אני בטוח שיום אחד יקראו לי לבוא לראות איך אתה לומד כמו שצריך. ארי, אני בכלל לא שלם ממה שעשינו. מה שקרה עם המקורב? כן, לקחנו ממנו כסף על כלום. לא באמת ידענו. לא למדנו. מה אתה רוצה שנעשה? לא יודע, נחפש אותו. צריך להחזיר לו את הכסף. הנה הוא. הנחתי כבר תפילין היום. לא באנו בשביל תפילין. אנחנו רוצים להתנצל, אנחנו באמת לא ידענו את התשובות, אנחנו נעזרנו בבינה מלאכותית. תדעו לכם, המטרה בחיים זה להשקיע באמת. הרבי דורש עבודה אמיתית, ולא רק כדי להרשים מישהו. בסדר, אנחנו בכל זאת מתעצלים, אנחנו רוצים להחזיר את הכסף. זה בסדר, תשאירו את הכסף אצלכם בשביל הפעילות שלכם. התהפך העולם, אני עכשיו לומד תורה לשמה. יגעתי ומצאתי טעמי. מי שבאמת הוא רוצה ללמוד תורה, הפוך בה דכולה בה. שמואל עמל ושקד בתורה, למד ביגיעה, והחומר התורני אף לא נשכח יותר מזיכרונו. בוא. תראה איך הוא השתנה. כל הכבוד לו. כן, שאני ישב שם, ואז הוא הביא לשם. אפשר לשחק איתכם? לא, עוף פה, אנחנו לא רוצים אותך. זה לא דרך ארץ, איך אתה מדבר אליו? זה חבר שלנו. אמרו לך כבר לצאת, אתה לא מבין? מאוד התחרטו על זה. יואי, מה אני אעשה להם? אתה מבין, אביב? אם אתה לוקח את המילה בלעם ואת המילה עמלק, אז קו באמצע, יצא לך בלעם ועמלק. איך אנחנו מנצחים את זה בעצם? אתה מקשיב? דובי, קבל, דובי. דובי, קבל, דובי. שמיוחד. וואי. נגיעת רגליים קוראים לזה. מי זה? מי עבר לדלת? אל תפתח. מי זה המשוגע שדופק ככה בדלת? צריך להזמין משטרה. מי זה? עוד פעם, מי זה המשוגע שדופק ככה בדלת? תקשיב, יש לי רעיון. בוא נקרא לאביאל, הבן של השכן. יש לו ראייה טובה. הוא יוכל לגלות מי המשוגע שדופק לנו בדלת. פה אף אחד. אז רוח רפאים. מי זה? זה אני, זה אביאל.
טובי, זה לא הגיוני, אני בדקתי, אין שם אף אחד. ישבתי פה כמה דקות, אני מסתכל, אני שומע דפיקות, אני לא רואה אף אחד, רצתי מרוב פחד. אותי זה לא מעניין, אני הולך עכשיו לחבר'ה שלי. זה אתה זה ששיגעת אותנו, מאיפה אתה לנו? שיגעת אותנו כל באתי להתנצל. כן, יש לך על מה להתנצל, ודאי. באתי להתנצל. כן, צריך להתנצל, מה הדבר הזה? כן, איפה דובי? מה זה דובי? דובי, באתי להתנצל בפניו. באתי לבקש סליחה בשביל כל החברים, זה שפגענו בך, העלבנו אותך. זה לא דרך של חסידים, זה לא דרך של חיילים של הרבי. היינו צריכים לנהוג באהבת ישראל, ובאמת סליחה מכל הלב שפגענו בך והעלבנו אותך. אני סולח לכם בלב שלם. אתה? אתה עשית את כל הבלגן? אתה שיגעת אותנו? מילא לשגע את החברים, אבל למה לשגע את האחים? כן, נכון. מה אנחנו עשינו לך? שמע, אתה צודק, אבל... לא יודע. הייתי חייב את התשומת לב הזאת, לא התייחסו אליי, לא... באתי לשחק איתכם, אתם מעיפים אותי, מה אני אמור לעשות? ניסיתי למשוך תשומת לב, לדפוק, שיתייחסו אליי. מה שעשיתי זה כל צעקה, שישמעו, שיתייחסו אליי. למה כל הזמן להעיף אותי ולגרש אותי כל הזמן? אני לא יודע מה זה הדבר הזה. וגם אני רוצה להתנצל על מה שקרה בפני האחים והחברים, שבאמת לא הייתי אמור לעשות את זה, אבל איך אני אגיד את זה? הייתי חייב שיתייחסו אליי. אני לא יודע מה להגיד לכם. אני מקווה שזה המקרה האחרון שככה מעליבים ילד, וזה לא רק לי, לכל החברים. ומה שעשיתי זה נורא אדומה, שזה לא יקרה עוד הפעם, שאני מדבר אליכם, שאני לא אעביר.